והוא זה שליטף, הוא זה שניגב לי את הדמעות, והוא חיבק, ומהחיבוקים הגיע גם למעשים. ומפה הדרך מאוד קצרה. עתליה חייט נולדה וגדלה בשכונה ג' בבאר שבע למשפחה דתית. אני הרצתי אותו כבן אדם, הרצתי אותו כחייל, הרצתי אותו כרופא, הרצתי אותו כבעל משפחה. הוא היה מסור כולו לילדים. הדמות הגברית היא דמות שעושים מה שהיא אומרת, היא דמות שמאוד מפחיד לצאת נגדה. יש פה שילוב של מה שקוראים ביהדות אהבה ויראה. החיבוק שלו היה מין חיבוק כזה של מאוד דורש. הוא גם אמר לי, את רוצה את זה? והוא התחיל לגעת בכל מיני מקומות בגוף. במשך 7 שנים, מגיל 9 ועד 16, היא נאנסה עשרות פעמים על ידי בן זוגה של אחותה, שהיה מבוגר ממנה ב-16 שנים. וזה קורה, ויש חדירה מלאה, ואני לא יודעת אם הייתי בשוק, כי לא הבנתי מה קרה, אבל גם לא ידעתי אם זה נכון לעשות ככה או לא נכון לעשות ככה. אחד מהקשיים המרכזיים בהתמודדות עם נושא הפגיעה המינית בחברה הדתית נובע מהעובדה שהקהילה הדתית סגורה. ולעיתים קרובות מדי, נושאים מסוג זה אינם זוכים כלל לטיפול. איש אינו מדבר עליהם. כביסה מלוכלכת משאירים בבית. ודאי לא הייתי מספרת את זה. אבל גם לא לדודה שלי לא סיפרתי, גם לא לאף אחד אחר, לאחותי בוודאי שלא. כאילו, מה אני אספר לה ואז אני אפגע במשפחה שלה, או שהיא לא תאמין לי, או שאני אהיה מנודה כי הוא אדם כזה מכובד ולמי יאמינו לי או לא. יש מי שפרץ את קוד השתיקה. ארגון קולך, בראשו עומדת איילת, עוסק בקידום מעמד האישה במגזר הדתי, ובין היתר מעיז לטפל באחד מהטבואים הגדולים של המגזר, ההטרדה המינית. אין מיניות, אין, לא קיים. אז אי אפשר גם לדבר על פגיעה מינית. אז יש פה חיפוי ויש פה שתיקה, וכל אחד מהם מזין את השני. פרשת הרב אלון שהתפוצצה השנה, חשפה במערומיה את הבעייתיות שבפורום תקנה. במשך 3 שנים בדק הפורום תלונות בשל הטרדה מינית שהוגשו כנגד הרב אלון. הפורום, שמורכב ברובו מרבנים, מתקשה להשתחרר ממוסכמות העולם המסורתי, ולפיכך נמנע מפרסום התלונות על הרב בקרב הציבור. הפורום שומר על דיסקרטיות, אז אין שום שקיפות. ואז באמת עומדים מול מצב מאוד בעייתי. אלה אומרים ככה, והוא אומר אחרת, והנוער והציבור באמצע מאוד מבולבלים. עתליה לא שתקה. את סיפורה האישי כתבה ביומן, שנהפך לספר אותו פרסמה. אך מאבקה נמשך גם כיום, במטרה לפרוץ את קוד השתיקה, עליו שומרות עוד נשים רבות. מי שכבר עברה את זה, מי שעבר את זה, גם בנים, גם בנות, שיקומו ויספרו, שלא ישתקו. כי לשתוק זה הרס עצמי. לשתוק אתה לא חי, אתה שורד. ואני החלטתי שאני רוצה לחיות.